מוציץ. הקוברה הזאת זה מסוג קוברה הודית, ניה ניה, השם הלטיני שלה, קאוטיה. נחש מאוד מסוכן. מי שגידל אותו, גידל אותו כנראה ללא היתר. הוא קיבל הקשה במצב קשה. ומאחלים לו שיצא מזה. זה מפחיד מאוד להתעסק עם הנחש, במיוחד שזה נחש קוברה שאין את הניסיוף בארץ, כי זה לא נחש ישראלי. זה נחש שמגיע מהודו, וכמובן, לכל הנחשים הישראלים כמעט יש את הניסיוף בארץ, ולקוברה בוודאי שאין את הניסיוף. יש את המגדלי נחשים, את כל החובבנים, את כל האנשים המקצועיים שהם חושבים גם שהם מקצועיים, שהם לא יודעים להתעסק עם הנחשים האלה. רצוי שלמי שיש את הנחשים האלה, להסגיר אותם, להביא אותם לגן חיות, לחי פארק, והם יחסכו הרבה בלגן. אם הוא בורח מהכלוב או עלה לשכנים, חס וחלילה, מקרה הקשה זה יכול 99 מקרה מוות. 99% זה מוות.